Bravo, bato, não vai. Não vai. Mas é uma zoa, não foi o assim. O fogo não brilha. O fogo não brilha. Dá um guia, né, cara? Isso é uma zoa. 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 Congratulations. Where they came from? From where? The Arabian came from where? What country? What country are you talking? And how many Arabians? Salah, Salah Adin? Salah Adin. Ve o hafta de magat düşer. Atın lan boş kare. Atın zaten. King, you mean? Bagat, king, king, yes. And wife, and queen. Yes. Aquí, aquí. אנחנו נמצאים ליד הריסות הארמון מן המאה ה-12 של ממלכת בגרד הגרוזית. עכשיו נודע לי שהיא נהרסה על ידי הכיבוש הטורקי. היו כיבושים רבים אחרים גם, אבל הטורקים הם שהרסו את הכנסייה או המבצר היפה.
چه خواهد لو؟ آبا؟ Thank you.
עתיקה שהיא גם מודרנית? ממוגמטה כן עוצבה לסי, דה אמה ודרוס מודרנולי, עברתול אין הזה. שפה שהייתה בסיס ליצירה גדולה של תרבות יהודית. אין הרומה לציבו סאצביסי, עברתולי צחוברה ביסה. בעומק של ההיסטוריה של שני העמים שלנו יש קשר גדול כבר לפני 2600 שנה או 2600 שנה. אור יחס אפסס צליה, צ'נס, אור ארס, אשיר אפס, ארצמנתן מגוברובדה, סיגרולי. ואנחנו לא יודעים עד כמה הוא חזק אפילו. וצ'ן ארץ כביצות איתן ותרם דנת, זליירי או סיגרולי. בשבילי הביקור היום פה בסטודיו של הלהקה הנפלאה הזאת, בעזרת השם פרישפוינטן סטומרובה, המדרפס אנסמבלטן סטומרובה. הייתה כמו היהלום שבכתר. רוגורץ בריליאנטי וירווינשי. אסיבו שני שלדעתי שק אופניס גם המובשי. עם שיודע לשמור כל כך יפה את התרבות שלו, כמו שהלהקה הזאת הראתה פה. ארי רוממץ שש זלו מסיפול קלוריס, עשה שסה נשנמת שנחווה. שום דבר לא יוכל לעזור אותו אף פעם. ברפי רשיית שלף סאמרס. אני בעצמי עוסק בפולקלור ברדיו ובטלוויזיה הישראלית. מתיתון גם פעם שאתה גרבו לפולקלורית ישראלית רדיו כדצמר. טלוויזיון? זה הטלוויזיה שלי. הייתי בהרבה מאוד פסטיבלים בינלאומיים של פולקלור. פולקלוריס בברסאית השוריס הוא פסטיבל סטאוסטרה בברטוויטון. ולא ראיתי נעקה כזאת. דערה סודס מנחס לעשות ים אסמבלי. אני חושב שישראל מוכרחה להזמין אותה למסע הופעות. ואני אעשה הכל גם כדי שזה יקרה. באדוני יואל פיטרופסטרום, ישראל וולדה בוליה. חייבת. פני אנסמבלי. כן, אמרתי חייבת. פני אנסמבלי מיטריוס ישראל שי, רום פיסטום רוסיקטה, דענה חוסם תל ישראל, תורה ארץ קפולי קולטורה. אני מרים את הכובע, כבוד הקוריאוגרף. אני מרים את הכובע אגב לאיש המבוגר ביותר פה שהוא המתופף הזה זה הרקדן הנהדר של העולם נשמר עשיתי אדמי הנביס משאובי תעזור את רון פולקלורי תעלי סחי סינם ולא הולך לאיבוד אף פעם וערה סובס ניקח כבע אני רוצה שמנהל הלהקה שתציג אותו בשמו יספר לנו קצת על תולדות הלהקה הזאת כמה שנים היא קיימת בכל הדיקודים שלה ואיזה סוגי פולקלור היא מציגה אני ראיתי דברים שונים זה לא היה דבר אחד, זה נכון. ואני אוסוף, סוס, הרבה אני מסיק את מאוד חוץ, את כאני אנסמבליס ששחף, דה אגרצפה, דה שחל לא תרומה לקוטחיס, צקוויץ, נסבולפס, אנסמבליס. דה את כאני, תרקומות. סמסון דורון, אנסמבליס דירך. נמוך. נמוך לה, כדי ואתכם, כדי ואתכם, לא נמוך נמוך לה. סמסון דורון, אנסמבליס דירך. Ben yansabili ağrı saat etsili. Sakın rahat profesörü yansabili çeyikini kutayış. Ama titri zanolu başı sabrıda kavşı gitmiş. Bala kala ki muayyar. Da magram yukasa bodu. Sarvara